הגדולים בארץ, לשעבר ראש המדור לידיעת הארץ בתנועה הקיבוצית, ומייסדי ומקימי מרכז לימודי אזורי על שם ג'ו אלון, שאת כתביו ופרסומיו ניתן לרכוש היום במהלך הכנס, אם ראיתם על השולחנות בחוץ. דקה אני אפתח. זה, נכון? כן. נעשה לך הקרנה, ואז כמובן. אל תרוצי הלאה, איך? מה זה קדימה? טוב. אחד מהם. מר אבי נבון, יוסי בנה אמר פעם, שאם מתחילים איתי עם מר, מתוק כבר לא יצא מזה. שלום לכולם. אני מוכרח להתחיל עוד משהו כתגובה לדברים ששמענו של עומרי שלמון. טוב עשתה או עושה המועצה לשימור אתרים, אם אתם זוכרים בזמנו זה התחיל, כי הם, השימור של אתרים, מבנים ואתרי התיישבות, יש מבצע עובדה, זה דוגמה של אירוע גדול חשוב שאין לו שרידים. זה היה תנופה מהירה, לא השאירו לא מחנה ולא חניון ולבטח לא מבנים. ואם אנחנו הולכים לשמוע על גבעת התחמושת בגבעה בין התעלות, ואם אנחנו הולכים לשמוע על גבעתי בעיראק סוידן על יד המשטרה, או בכל אתר בלטרום, כן, כל אתר שיש לנו על חטיבת, על מבצע עובדה, אין לנו מאיפה לעצור אפילו, להוציא את הנקודה הסופית, החושה שנשארה באלת. ולכן טוב עושה המועצה, ואני מברך אותה על זה, ששינו קצת את הכיוון, והיום זה לא רק חברה, ארגון שמטפל במבנים עם ארמון אדריכלים ותולדות האדריכלות, אלא גם שינה את השם למורשת, כיוון שהדברים האלה הם מורשת, ונשאר לנו רק לכתוב על זה חוברות ולקנות חוברות ולקרוא אותן, כי זה בעצם מה שנשאר מהרבה מבצעים, ועובדה הוא אחד מהם. אני רוצה להתחיל במילה אחת. תודה. תודה ללוחמים שעשו את מבצע עובדה. הלוחמים, המפקדים, המתכננים, המסייעים, לנהגים שישבו שעות על ההגה, לסיירים שכיוונו אותם לאן לנסוע, לטייסים שהמריאו ונחתו בכל תנאי, לאנשי ההזנה שציפקו מידע שוטף ובזמן אמיתי, בדרך כלל שוכחים אותם, רובם כבר אינם איתנו. החוברת תשמש כאתר זיכרון לפועלם. תודה לכל מי שתרם מידע בעדות, בסיפור, בכתובים ובמכתבים, מאז שנות ה-80 ועד שהחוברת הושלמה. תודה לאנשי הארכיונים והספרנים שסייעו לי באיתור, בהעתקה, בצילומים, ואפשרו את השלמת המלאכה. תודה לצוות הדפוס שהשקיעו עבודה קשה כדי שהתוצאה תהיה מכובדת. שאלו אותי, התמונה הזאת לא מספיק טובה, אין, אתה לא יכול יותר טובה. אמרתי, גם הצלם כבר איננו, גם הנוף כבר... ותודה למשפחתי על כל השעות, הימים והלילות שלא הייתי איתם בכל השנים, שעסקתי באיסוף, תיעוד, כתיבה והפקה. ותודה לכם, קהל יקר, שהגעתם כדי לשמוע את הסיפור, ונעניתם ליוזמה של המועצה לשימור מורשת, יוזמה שלא הייתה מתבצעת ללא אבי ססון, מריה מצורפי, יעל ועוד תורמים ומסייעים. אני לא מתכוון לתת כאן הרצאה מלאה ומפורטת, כי גם הזמן מוגבל, וגם, בשביל זה כתבתי חוברת, תקנו אותה ותקראו, אני לא צריך. האם זה חוברת או ספר, זה אתם תחליטו, זה מתקרב ל-120 עמודים, בהחלט. מעולם מבצע עובדה לא זכה לכזה תחקיר מעמיק. אני רוצה לציין קצת עובדות, מעט אנקדוטות, ובעיקר לציין דברים שבלעדם לא ניתן להבין את המבצע, את הקשיים שלו ואת גודל הצלחתו. ושוב, שמעתם, מה זה מבצע עובדה? זה הנפת דגל הדיו. התמונה נכנסה באמת בצורה מדהימה. אבל התמונה הזאת מראה דקה אחרונה במבצע שנמשך, אם ללכת מההתחלה, לפחות חודש. מבצע שכמו שאתם רואים, ואני מתחייב לענות על זה, מבצע שהצליח הודות לשתי קופסאות שימורים, אחת ריקה, אחת מלאה.
בלעדיהם זה לא היה מצליח. אלה הקופסאות. לא, לא ממש. כן, אבל כאלה. והכל התחיל, מה העניין שלי למבצע עובדה? הכל התחיל בשנת 79, חודש אדר, ואני נזכרתי שבחודש אדר, אתם רואים מהמברק המפורסם, שבכל זאת הוא גם כן נכנס קצת לתודעה, אז אני רואה שיש את ה... ליוד א' באדר, לכבוד יוד א' אדר, מגישים את, ה, את מפרץ אילת וחתום ת' באדר, ת' ש' ת', אדר, אדר, אדר. כיוון שאני קרוב משפחה של ברן, אז התקשרתי ושאלתי אם הוא יכול לבוא, ועוד נתתי לו טיפ, אמרתי לו, תשמע, אני רוצה שתבוא ביום שישי לקיבוץ שלי ללער, הייתי אז רכז תרבות, כן, ועוד חודש יש לנו, בדיוק 10 במרץ 79, בדיוק יום השנה ה-30, יש לכם משהו? הוא אומר, לא, לא, אין לנו, לא היה, ואף פעם לא עשינו מפגשים. אז תבוא, אבל אני לא יכול לבוא, כי אני, כל שנה, בתאריך הזה, נוסע לאילת להניף את הדגל לכיתות ג' והשנה בטח אני אצא, כי הבת שלי שם בבית ספר שדה, יחד עם האח שלך, כן, היום הם נשואים ומגדלים את הנכדים של ברן. ואז עלה על דתי פתאום רעיון גאוני, כן? בטח לא היית שם לבד, תן לי עוד שמות. והוא אומר לי, דבר עם ביבי. לא ביבי הזה, ביבי ה... הביבי. הביבי, ביבי הטוב. וביבי, אני שואל אותו, מי זה ביבי? אז הוא אומר, זה דוד ניב. זה קצין המודיעין של חטיבת הנגב, הוא האיש שעשה את המבצע. זה אומר לי, ברן, אני הגעתי לשם בתור כמו תייר במטוס. אז נכון שאני הנפתי את הדגל ומיכה פרי תפס אותי למעלה. אבל את המבצע עשה ביבי. בינינו, כמה אנשים בציבור קושרים את השם עם המבצע הזה. אבל מי שהכין אותו, מי שסייר, מי שהעלה רעיונות, מי שביצע אותו, היה ביבי. ואז התקשרתי לביבי, והוא אומר לי, לא, אני לא דברן, אני לא אבוא, אבל אם תזמין עוד כמה חבר'ה, יצא אולי משהו. התוצאה הייתה שבלאב, ביום השנה ה-30, ישבו, אני אתרגל לזה, כן, ביום שישי, 10 במרץ 79, ישבו בלאב 40 ותיקי חטיבת הנגב, פחדתי להזמין את גולני, פחדתי שהם יתחילו לריב בינינו, כי היום אני כבר יודע שאין סיבה לריב, אבל אז עוד חשבו את זה ככה, וישבו וסיפרו את המבצע, ואני הפכתי למר מבצע עובדה, ובמילואים גייסו אותי לספר, ופעם מישהו שאל אותי, תגיד, אתה השתתפת במבצע? אז אמרתי לו, תשמע, מאוד רציתי, אבל לא קיבלו ילדים בני 9. אז זה מבצע עובדה. המבצע הגדול מכל מבצעי צה"ל ב-48, הארוך מכולם, הנועז מכולם, ואני עומד על זה, והמוצלח מכולם. למה מוצלח? עובדה. הלוואי בכל מבצע צבאי היה נגמר ככה, בלי לראות עירייה, בלי... וכל מה שתכננו ורצינו, הצלחנו וביצענו, ובסופו של דבר התוצאה, המטרה העיקרית, הושגה בצורה במלואה. וככה זה מבצע עובדה. תכף נדבר על זה. טיפה אני לוקח אתכם אחורה. להתחלה או לרקע. מבצע יואב, כובשים, משחררים את המצור על הנגב וכובשים את באר שבע. אוקטובר 48, באר שבע בידינו. מה לעשות עכשיו? ואתם רואים שיש החיצים האדומים מראים לכם 4 כיוונים. אפשר לתקוף לכיוון, תסלחו לי שאני לא אשתמש בפוינטר שבדרך כלל לא רואים אותו, אני מעדיף עוד את זה. אפשר לתקוף את רצועת עזה, כולם מצרים עם ערבים במצרים. אפשר לתקוף לכיוון חברון, ואולי הראל יבוא ממול ונכבוש את הר חברון. ואפשר לדחוף את המצרים הלאה לכיוון עוג'ה אל חפיר, ניצנה. ולהעביר אותה, לגרש אותה מהארץ, את הצבא הפלישה המצרי, ויש לנו גם סדום מנותקת, מצורה. מה מכל אלה לעשות? לדעתי, ופה אני אומר דעה שלא קראתי אותה ולא זה, בן גוריון פחד שאם נתקוף את רצועת עזה וחס וחלילה ננצח,
ייפול על ההנהלה המשקית שלנו להכיל עוד כך וכך מאות אלפי איש, כי המדינה רק קמה והתחילה כבר עלייה, והבעיה הגדולה היא עכשיו גם לדאוג לכל ההחזקה השוטפת. אותו דבר עם חברון, יש לנו פה אוכלוסייה מקומית והכל. לעומת זה, לקחו את הנושא הקל יותר, ובנובמבר תוקפים, או תוקפים, מצליחים להגיע גם רגלית לסדום, וגם ברכב דרך קורנו, ממשית של היום, לכבוש שם את התחנת משטרה, לרדת את מעלה הקרבים לעין חוסום, לחצבה, ולעלות לסדום. המצור על סדום הוצר, וכל אנשי סדום שיושבים שם, ואנשי בית הערבה, שיושבים שם ממאי עד נובמבר, חצי שנה, מנותקים, יכולים סוף סוף לראות חיילים שהולכים בגלוי ובצבא ישראל. בעקבות ההצלחה, או מיד אחרי ההצלחה בנובמבר, בדצמבר עושים את מבצע חורה ומבצעים גם את זה. התוצאה היא שהמצרים מוכנים ללכת לשביתת נשק, ומחליטים עם האום לשבת ברודוס, מלון השושנים ברודוס. אני תמיד צוחק, אני רואה עכשיו במודעה, בפרסומות, מבצע לרודוס עם מלון השושנים. ובודדים בארץ יודעים שמלון השושנים זה בדיוק המקום שבו ישבה הוועדת שביתת הנשק המשותפת. המצרים במצב רע. הם לא הצליחו לבטח להגיע לתל אביב כי נעצרו בעד הלום, וחוטפים הם בכל צד, בכל... בקיצור, המצרים רצו, זה חוזר על עצמו בהיסטוריה, אתם הרי מכירים אותה כמוני, כשהם מתחילים במלחמה ואחר כך מבקשים מהר מהר, בואו נעשה הפסקת אש. וזהו, סגרו עסקה. בעקבות זה, מזמינים את הירדנים, בואו גם אתם. כבר אנחנו מכירים את המלון, כבר יודעים בדיוק איפה הבר, אז בואו תצטרפו. והירדנים, זה סיפור אחר לגמרי. הירדנים, א', הם יותר רציניים. המלך פרוק לא היה לו מעניין גדול, וזה לא, זה הלך די קל. אבל המסע המתן עם הירדנים הולך קשה. כי הירדנים במצב הרבה יותר טוב, חצי ירושלים שלהם, לטרון בידיהם, חוסם את הכביש, ועוד כל מיני אזורים שאתם בטח מכירים כמוני. והבעיה השנייה היא שיש מלך שרוצה להיות מעורב, עבדאללה, הראשון, וכל דבר כזה צריך לעשות הפסקה בדיונים, אנחנו צריכים לקבל הנחיות מעבדאללה, לשלוח, לחזור, העסק מתקדם לאט. כשעסק הולך לאט במסע ומתן, אומרים, רגע, בוא נראה, אולי יש דברים שאנחנו יכולים לסכם בינינו, שוליים, אבל לצאת אנרציה של התקדמות. ואז אומרים, רגע, בוא נקבע את העיקרון, איפה שאנחנו זה יהיה שלנו, איפה שלכם זה יהיה שלכם, איפה שאתם זה יהיה שלכם. אפשר לקבל את זה, שני הצדדים, יופי, הנה, עשינו צד התקדמות, מה שנקרא, במסע ומתן כלפי חוץ, התקדמנו, החלטנו על זה. וברגע שזאת ההחלטה, אומרים לנו המצרים, הירדנים, עכשיו, רגע אחד, הנגב הדרומי הוא שלנו. לכם אין אף אחד מעיקר, עד בחצבה אתם יושבים, אנחנו יודעים, בניצנה יושבים, ובערך אותו קו רוחב, דרומה, כל המשולש הזה, ואנחנו נוסעים עם הלנדרוברים בערבה, ונכנסים בכל מקום שאפשר עד הגבול המצרי, המשולש הדרומי הוא שלנו. והם צדקו. הצדק היה איתם, מה עושים? ואז מגיע המברק לארץ, שאני לא מצאתי, לא ראיתי אותו, אבל אגדה אורבנית שאומרת, הפכו את אילת לעובדה. וכך נולד מבצע עובדה. הכנת המבצע הזה יוצרת בעיה מוזרה נורא, מוזרה הייתי קורא לה. יושב יצחק רבין, סגן אלוף יצחק רבין, יושב במטה של חזית דרום, לרגלי, ליד מפקד החזית יגאל אלון, והוא צריך לתכנן מבצע צבאי שאסור לו להילחם, כי אנחנו יושבים שם בדיונים, אנחנו לא יכולים לשבת בדיונים ולשלוח צבא לכבוש. אז זה מין צבא הולך לעשות מבצע שהוא אסור לו להילחם. אתם מבינים את האבסורדיות בדבר. אז
מוחו ההוגה של יצחק רבין, הוגה את הרעיון שהיה מתכנן הרבה מבצעים ומצוין, מעולה, אחד הטובים שהיו, והוא אומר, אנחנו נשלח כוח אחד בערבה, גלוי לטיול, שיעשה אבק, צלצולים, רעש, ארץ שלנו, נוכיח שזה שלנו, יגיע עד לחוף המפרץ, יעשה שם קומביץ, נוכיח שזה שלנו. אבל אסור לו לראות, אסור לו להילחם, אסור לו לכבוש, הוא צריך לנסוע. ומה יהיה אם בכל זאת מישהו יערוב ויירה ויפגע ולא ייתן להתקדם? הוא אומר, אז במקביל לזה נשלח כוח במסתרים, בלי לגלות, בלב הנגב, לא קרוב לגבול המצרי, אמנם יש שביתת נשק, אבל אם חייל מצרי יראה את זה וידווח, אז הם יעבירו את הדיווח לירדנים, ולא קרוב לערבה, אלא באמצע. הבעיה הגדולה של מבצע עובדה, המרחק מעקבה לאום רשרש, זה עניין של דקות. חצי שעה, פלוגה שיושבת בעקבה, ברגע שחושבים שפה ישראל מנסה ליצור עובדות בשטח, שולחים פלוגה לעקבה, הופ, לאום רשרש, הופ. אנחנו מפסידים את כל המשולש של הנגב. 40% משטח המדינה. מה עושים? איך להגיע לאילת בהסתר שהם לא יקפצו את המרחק הקטן שכזה מעקבה לאום רשרש? והרעיון שלו לכן שייצא כוח נוסף ויתקדם בהסתר על מנת להגיע, במידה ואלה לא יגיעו ויהיה תקלות, אז יגיעו ובסופו של דבר נשב כולנו על חוף המפרץ. וככה זרובבל ארבל צ'יפאפ, מפקד, קצין המודיעין של חזית דרום, קורא, מזמין את ביבי, קצין המודיעין של חטיבת הנגב, ומסביר לו את המשימה. פה, דרך אגב, עוד שלב שצריך, עם כל הניסיון שלי, המאמץ שלי, לרקח את הוויכוחים. אין סיבה לוויכוחים. אז יש כאלה שאומרים, כן, יגאל אלון התכוון זה וזה. מאיפה אתה יודע? שאלת את יגאל אלון? לא. אבל היה פה נקודה. יגאל אלון צריך להחליט איזה יחידות יעשו את זה. חטיבת הנגב חושבת שאת שני המסלולים הם יכולים לאייש בקלות בעצמם. חלק ירד פה, חלק פה, אנחנו חטיבה מספיק גדולה בשביל לעשות, וזה מגיע לנו, אנחנו אנשי הנגב. אבל יגאל אלון מרגיש שהוא חייב לגולני, בעקבות מבצע חורב, ומבצע חורב גולני עשו את ההטעיה, ואתם לבטח מבינים מה זה הטעיה, זה להגיע, למשוך את האש של האויב, לחטוף את האש בשמחה ש... הכוח העיקרי יוכל להתקדם ולא להתקל בזה. בגולני אוכלים שם צרה תורה, היה גם יום גשם ובוץ והתגבורת לא הגיעה ועלו עליהם עם להביורים, ויגאל אלון מחליט שאת הכבוד הזה לטיול בערבה דווקא ניתן לגולני, ואת המסע במרכז חטיבת הנגב תעשה. וככה זרובבל ארבל צ'יפאפ מזמין את ביבי ואומר לו, ביבי, אתה צריך להוריד את החטיבה במרכז הנגב. ביבי אומר לו, רגע, אבל במרכז הנגב אין שום דרך. אי אפשר להתקדם שם. אומר לו, צ'יפה, זה כבר עכשיו בעיה שלך, לך תחזור אותה. קיבלת את הפקודה. וביבי מספר לי, אנחנו יוצאים, כרגיל, אני יוצא מהמפגש הזה, מהישיבה הזאת, ואני הולך למודיעין, לקחת חומר, להתחיל להכין מבצע. שואל את המודיעין, מה יש לכם על המשולש הגדול של הנגב? הם אומרים, שום דבר. לא מפות, לא טאצות, לא דוח סיור, לא תיקי כפרים, אין שם כלום. מהקו הזה, פחות או יותר, יש, אנחנו יודעים שהיה מישהו גם כבר הגיעו למכתשים, למכתש רמון, אבל גם זה, אין לנו דוחות מסודרים, לבטח לא מפות או טאצות או דברים כאלה. ביושו הוא הולך בית המדידות, מה שהיום קוראים מרכז המיפוי, אותו בניין עד היום, מנדטורי, והוא שואל מה יש לכם. הם אומרים, אין מפות של הדרום, אבל יש איזה מפה אחת עתיקה של מלחמת העולם הראשונה, מפת ניוקום וזה, ואומר לו, איש מרכז המיפוי, אומר לו, אמנון,
אומר לו, אתה יודע מה, יש פה עוד ארון פח שעוד לא הספקנו לפתוח. כתוב עליו PS. PS זה Palestine Survey, סקר פלסטינה. בוא נראה, זה... פותחים את הדלת של הארון פח וגולשות משם מעשרות והרבה יותר של כרטיסי נייר עם צילומי אוויר. הכנה למיפוי של כל דרום הארץ. כל מה שהיה חסר, המאה אלף שהגיעו רק עד קו רפיח באר שבע הר סדום, מופיע שם. וביבי אומר, פשוט פיזזנו את כל השולחנות, פרסנו את הטצות וזחלנו עליהם ולאט לאט. ואז הוא רואה שיש בנגב מקומות צהובים לגמרי. הוא עוד לא היה גיאולוג, לימים הוא יהיה גיאולוג, והוא בעצם אבי גילוי הגז בים, או כיוון לחפש בים, אבל זה נשאיר לסיפור שיוסי לנגוצקי נוהג תמיד להתחיל בזה שזה לא אני, זה ביבי. אבל ביבי אז עוד לא גיאולוג, אבל יש לו כבר חוש כנראה לזה, והוא אומר, שטח כזה שבתצ"א רואים צהוב לגמרי, זה אומר שאין שם שום עסק, כלומר האדמה שם מלוכה. והוא אומר, זה כנראה מקומות שהמים מתאספים אחרי גשם מקרי, ואז המים מתאדים, המלח במים נשאר, ולכן האדמה מלוכה, ולכן האדמה חייבת להיות שטוחה לגמרי. והוא אומר, אולי ננחית שם מטוס. ועם הרעיון הזה הולכים לחיל אוויר, כמובן באנגלית, ואומרים להם, אנחנו רוצים, מה דעתכם להנחית מטוס? הם אומרים, אין בעיה, בשמחה, יש לנו ארבע מטוסים, נוכל לשלוח, רק תגידו לנו את שם המנחה, שדה תעופה שאתם מדברים. אז הוא אומר, זהו, זה לא בדיוק שדה תעופה, זה לנחות בשטח. בשטח? אתה היית שם? הוא אומר, לא. מאיפה אתה יודע שאפשר? הוא אומר, אני עוד לא יודע. בקיצור, חיל אוויר מנפנף אותו לכל הזה, אבל ביבי לא נרגע. הוא מבקש אישור לעשות סיור אווירי. לא רוצים לתת. הסודיות פה היא ענקית, כי, איך אומרים הסודיות? ענקית, גדולה, מחמירה. כי, אמרתי, אם הירדנים יריחו שהולך משהו להיות, הם מעבירים פלוגה אחת. מעקבה למרשרש וגמרנו עם כל הסיפור. ולכן בסוף מאשרים לו, הוא אומר, אני לא יכול להוציא חטיבה, כוח של החטיבה בלב הנגב אם אני לא מכיר את השטח ואף אחד לא מכיר אחר. בסופו של דבר מאשרים לו ועושים סיור. לסיור הראשון עושים עד מכתש רמון, מאתרים שהשטח היותר מוכר אכן נראה מלמעלה שהוא אוויר, חוזרים לבאר שבע לתדלק עד הכי הרבה שאפשר. למזלם, הפייפרים אז קיבלו מכלי דלק גדולים יותר, חדשים, שמספיקים ל-4.20 שעות באוויר. יונתן מולר, הטייס, כן, הבן של מולר מעטה, אומר לי, ביבי יחזיק אותי 4.25 שעות. ולמה? הוא אומר, עכשיו אנחנו טסים ישר עד מכתש רמון, בדקנו את זה כבר, ומתחילים לעבוד ולהסתובב ולראות את כל השטח. מה הם רואים מלמעלה? לא כל כך טוב. חלק, אתם רואים, נחל ההוד, אז במבט מהמטוס נראה שזה ציר תנועה אפשרי, כן? אפיק נחל, תשתית, תחתית הוואדי, אבנים אולי, אבל אנחנו נתגבר. אבל יש תאים שלא כל כך ברור, ויכול מאוד להיות שהשטח ייראה ככה. על זה מטוס, על זה ג'יפ כבר קשה לו להתקדם, לבטח לא רכב גדול יותר. מה להחליט? מה לעשות? זה תמונה מעכשיו, מהטיולים של עכשיו, אבל ככה המעבר בנחל הרות. ואת זה הוא צריך מהאוויר ולאשר את זה. אז הוא אומר, אני לא יכול לאשר את זה. הוא חוזר בדרך, פתאום יונתן מולר אומר לו, ביבי, אנחנו חוזרים. הוא אומר לו, רגע, לא גמרנו. לא, אנחנו חוזרים, רבע שעה הפסקה וניסע הלאה. נחזור. הוא אומר, מה פתאום? עד שהגענו הנה ועד שזה, נחזור 5 דקות ונצא חזרה. למה? מזג אוויר טוב, המנוע בסדר, הכל טוב, הרוח הפסיקה. למה לחזור? תן לי לחזור למנחת ונצא חזרה. מה קרה?
אני מת להשתין. מחלי הדלק הספיקו לארבע ורבע שעות. השלפוחית לא הותאמה לנתון החדש הזה. אומר לו, להזזל, תעשה במכנסיים. הוא אומר לו, זה מה שאני מנסה כבר שלושת רבעי שעה, וזה לא, אני לא, זה לא מצליח, נו, מה לעשות? ילד טוב ונעריה, לא יוצא לו. ואז ביבי שואל אותו, תגיד, יש מנות ברזל, מנות קרב, או החמישיות, או מה שכולנו עברנו בצבא, יש מנות ברזל? הוא אומר לו, אתה לא מבין, אני לא רעב, אני מת להשתין, תן לי ללחות, ו... אז הוא אומר, איפה זה? הוא אומר, מתחת הכיסא שלך. וביבי שולח יד ומוציא את הקרטון ומוציא קופסה, מוציא קופסה את הפותחן ופותח, והפותחן נופל לו מהידיים, והוא עם הידיים קורע את המכסה, מנער אותו בחלון, את הכחולה, נותן ליונתן את הקופסה הריקה ואומר לו, תנסה ככה. וזה הצליח, ואילת בידיים. ואז מסתבר שהתצפית מהפייפר לא יכולה להספיק. מלבד זה בחיל אוויר אומרים, אתה איבדת מהפייפר, מי אתה בכלל? אנחנו צריכים שאיש שלנו, מומחה בעניין, הוא זה שיבדוק ויאשר ורק אז נשלח. וככה מסתבר שצריכים להוציא סיור קרקעי. מחליטים גם פה לחלק את זה לשניים. הסיור הראשון שיוצא זה אבי זכאי. עם קבוצת ג'יפים שעושה, בודק את השטח עד מכתש רמון, שזה קצת היה יותר ברור שנמצא את זה. והנה אתם רואים מבאר שבע, רביבים, דאלית אל עמרין, שדה בוקר, עובדת, עוקפים את מכתש רמון ומצליחים לרדת את הנחל הבעייתי, את נחל הרוד, עד לסביבות באר עדה וחוזרים חזרה. ובדוח שלו שהוא מוציא מיד הוא כותב, הקטע של נחל הרוד בהחלט בעייתי, יכול מאוד להיות שנצטרך לעשות שם פיצוצים. ובג'יפים עברנו, הדוג'ים, כן, זה היה הרכב הגדול, הדוג'ים יכולים שם להתקשות, יהיה להם קשה. וככה, זה המסקנות שלו. ואז מחליטים בלית ברירה להוציא מסע, סיור נוסף, סיור גדול עם אנשי חיל אוויר, עד לכתמים הלבנים האלה, שאולי הם יהיו טובים להנחתת מטוס. וככה מתארגן הסיור הגדול הזה, וביבי אומר, אני לא רוצה להיות מפקד הסיור, אני רוצה ראש שקט, אני רוצה להיות האיש המודיעין, האחראי על כל העניינים, אבל שמישהו אחר יהיה, ומגייסים את שמחה שילוני, מפקד חיות הנגב שהיה עכשיו הוא קצין מבצעים, ושמחה שילוני וביבי יוצאים בשיירה גדולה, כי בעצם היו צריכים את ביבי ואת שמחה ואת שני אנשי חיל אוויר, זה מייג'ר אפלבוים, קברניט קנדי שהוא מומחה ממלחמת העולם השנייה לנחיתות בשטחים כאלה טבעיים או פראיים, הוא האיש שצריך להחליט. ויחד איתו, החיל אוויר אומר, תיקחו גם את לייזר בודנקין, שהוא מפקד הבינוי, איש סולל בונה, מפקד הבינוי, אם יצטרכו שם משהו לשפר, לבנות, שלייזר יראה את זה. שני אנשים, ועוד שניהם, וצריך עוד נהג, וצריך עוד חיילים, וג'יפ אחד לא נוסע, אז ייקחו עוד רכב, ומי עוד צריך, וזה צריך, וזה, ולאט לאט זה נודע שיוצא סיור למקום שגלגל עברי עוד לא דרך בו. 11 כלי רכב יוצאים לסיור הזה, עם כל מי שרק חשב שהוא צריך להיות שם, ובסופו של דבר, אבל יש גם בעיה. אם הקטע הזה, הבעייתי, הוא לא יהיה אוויר, יחליטו שהוא לא טוב, הדרך היחידה להתקדם דרומה היא לקחת את נחל, מבארות עודד, לקחת את נחל לוט, שיוביל אותנו פה אל מעבר הגבול, אתם רואים את הקו של הגבול? ונעשה סיבוב ונחזור חזרה. אין מדבר, בטח אין שם אף אחד, ואם כבר יש, אז אנחנו כבר עם המצרים בשביתת נשק, נגנוב. ולכן, בהחלטה נבונה, מחליטים בהלוך, נבדוק את האופציה הזאת. שגם אם נתגלה, נוכל בחזור לבדוק את האופציה הזאת. זה באר עדה, פה, כן, וזה הפרן שפה נשפח, ונעלה בנחל הרוד.
והסיור הזה יוצא, ופה שהם יוצאים, הם קורא להם פה גם תקרית קטנה, לא תקרית, טעות. אבי זכאי, שהיה מפקד הסיור המוקדם, הקצר, הוא עכשיו סייר אוויר, והם טסים פעמיים ביום, באים לראות שהסיור בסדר, ופה הוא שם לב שהסיור עלה על דם רזה, וראה שהדרך טובה, אז הם דוהרים הנה, אבל הכוונה לא הנה, הם צריכים לחזור את הגבול. ואז הוא טס מעל הג'יפ הראשון, זורק פתק, והוא רואה מהאוויר שהג'יפים עצרו, ומישהו רץ ומרים פתק, ושמחה שילוני מסמן לו ביד, הבנתי, והם חוזרים חזרה ונכנסים הנה. ושוב אני אנסה לקצר, כי לא אמרתי שלא אספר את כל הסיפור, אבל הם חוזרים ומצליחים להגיע. הם מגיעים עד לאותו שטח מדהים, חלק, פנוי, זה שוב תמונה מאוחרת יותר בסיור עם מועדון האולטרלייטס, אבל תורידו את המטוסים, דמיינו לכם שטח כזה, אורכו 3 קילומטר, שזה בהחלט מספיק, אבל לא הכל מתאים, והג'יפים שמגיעים לשם עוצרים, וכולם מסתובבים, שואלים את מייג'ר אפלבוים, נו, מה אתה אומר? מייג'ר אפלבוים היה גמור, כי הוא גם התפעל מהנופים, אבל הוא לא אחד, הוא רגיל לשבת בקוקפיט של המטוס התובלה הגדול, לבטח לא על קומנדקר שמקרטע בדרכים לא דרכים, והוא פיזית הוא כבר היה, הוא גם מבוגר היה יותר, זקן, בן 40 אולי, מה אתם אומר? אז מייג'ר אומר להם, תראו, בעיה ראשונה שלא יהיה פה, שהוא יהיה גבעות שמסתירות ממצרים הקרובה, יש גבעות, לא רואים את הפעילות כאן, יופי, פתרנו. הבעיה השנייה שלא יהיה פה איזה עצם בולט, כמו אנטנה או כמו הר בולט שמפריע, שמסכן, פתרנו, אין פה כאלה. הבעיה השלישית זה אורך המסלול. אני לא כל כך שולט לראות כמה. אז מישהו אומר, יאללה, תניע את האוטו וניסע, יש באוטו ספידומטר. מייג'ר אפלבוים אומר, לא תזיז את האוטו, שמישהו ילך ברגל. ועמוס קרסניצקי, הסייר, אז פשוט אומר, אין בעיה, הוא מודד את זה בצעדים כפולים. 30 שנה אחרי זה, כשנפגשנו בלהב, עמוס סיפר את הקטע הזה, איך אני הולך, הוא אומר, הרגשתי אחריות אדירה, אסור לי להתבלבל. הרי לפי הספירה שלי, החליטו אם מטוס יכול או לא יכול. אני כל הייתי מרוכז כולי בספירה, והחבר'ה שלו שיושבים ככה על הבמה או בקהל, כולם פורצים בצחוק. ועמוס מביט עליהם במבוכה ושואל, מה אמרתי מצחיק? ואז אחד מהם אומר, עמוס, הגיע הזמן שנספר לך. כשאתה יצאת ולספור את הצעדים, המייג'ר ביקש, תזיז את הג'יפ קצת הצידה, כדי להביט עליו מהצד, לקח משקפת, ודרך המשקפת הוא ספר את הצעדים שלך עד הסוף. המייג'ר היה אחראי, הוא לא הספיק, לא הסכים שמישהו ילך בלי בקרה או בלי הצלבת מידע, ולכן הוא גם הקפיד, ובאמת שניהם הגיעו לתוצאה שזה בערך 900 מטר, דרשו מהם 1200, אבל המייג'ר אמר, בחיכוך כזה גדול, זה 900 גם יכול להספיק. אולי הוא היה כבר עייף ולא רצה יותר, אבל אמר זה בסדר, יש תוצאה. מה עכשיו? השגנו את התוצאה, יש מקום. היו 3 אופציות, אופציה הראשונה הצליחה, ישנה, א', בסדר, א', הפך להיות אברהם, וזה שדה אברהם. מגיע מטוס מהצפון, כדי לקחת את שני החבר'ה של חיל אוויר, והוא מביא איתו 2 קצינים מחזית דרום, את עמוס חורב, שחזר יום קודם, חזר מרודוס, ואת צ'יפאפ, קצין המודיעין, שהטיל על ביבי, וביבי בשטח, והוא נשאר, לא ראה את הדברים. שניהם מגיעים, שניהם קצינים בכירים יותר. צריכים לחזור, נכון? אבל החבר'ה האלה רק הגיעו, אז הם אומרים, בוא ניסע קצת דרומה, נביא מידע, זה נורא חשוב. זה בניגוד לפקודה, אף אחד לא אומר את זה. אבל כולם יודעים שהפקודה אומרת מינימום ולחזור בשקט, רק שלא יזהו ולא יגלו. אבל שני הקצינים אומרים, אף אחד גם לא אומר לא, והם נוסעים דרומה. והם נוסעים דרומה הלאה ומגיעים עד לנחל רודד, שהוא הבלוק
המכשול העיקרי לכל רוחב ההר בין גבול לערבה, בין גבול מצרים לערבה. ושם פתאום הם מבינים שאת זה כבר אי אפשר לעבור ברכב, אז הם אומרים, אז נבדוק את השביל ברגלי. והם יורדים לנחל רודד ברגל, אבל אז פתאום עוברים שם, עוברת שם משפחה בדואית, וואו, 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 הם מגלים את זה, מה עשינו, מה זה, וכולם מועקה נוראה על תחושת אלבון, מתחילים לדהור חזרה, חוזרים ומספרים, עמוס חורב, ביבי, שמחה, זרובבל, יושבים פה עוד שוטים עם המסטינג, והם חוזרים. יגאל אלון רותח מכעס, כי בינתיים מסתבר שיחידת ההזנה קלטה שראו אותה, המצרים. אבל אחרי כמה שעות של מתח, בא איש יחידת ההזנה ואומר, אפשר להירגע. מה להירגע? אמרת שהם גילו אותה. כן, בבוקר שם קלטנו ופיצחנו מברק מקונטילה שבצד המצרי לעקבה, ששיירה של ג'יפים נראתה. האם זה שלכם? התגלו. מחר הצהריים איש ההזנה חוזר ואומר, קלטנו עכשיו מברק מעקבה לקונטילה, פיצחנו אותו גם, זה הכל בקודים, הכל פיצחנו אותו. עקבה שואלת במברק, למה התכוונתם במברק מהבוקר? לא הבנו אף מילה. אפשר להירגע. בקיצור, הסיור חוזר, יגאל אלון רותח מכעס, אבל אין לו מה לעשות. הוא אומר, מחר בבוקר אתם יוצאים למבצע. מחר בבוקר? שחררנו את כל הסיירים, אחרי 10 ימים במדבר, נסעו הביתה. תביאו אותם, וכל הלילה אוספים אותם בחזרה, ויוצא, הנה זה המסלול של הסיור, זה הסיור הקצר. זה הסיור הארוך עם גניבת הגבול, והגיעו עד לכאן, אבל לא יותר. נשארו 20 קילומטרים בלתי פתורים. אחד הדברים שהיה שם, וזה גם לזכותו של מבצע עובדה, הם עלו על הר שהוא ממש על הגבול עם אבן גבול, אבן גבול בגובה 833, כך קראנו למקום הרבה שנים, עד שהחליטו לקרוא לו הר חזקיהו. אבל כשהם עומדים עליו, הם מביטים לצד המצרי, והגבול הוא פה, ממש בתחת העמוד. כל הנוף הזה שרואים זה בשטח מצרים, בשטח סיני. ופה הוא רואה משטח לבן, אותו סיפור, משטח מלוח כזה, קין נקב. ופה יש דרך נהדרת, אבל היא מעבר הגבול. וביבי אומר, צריך לקחת, להשתמש בדרך הזאת. אומרים לו במטה הזה, בשום אופן לא, לא להיכנס לעבור את הגבול המצרי, אם המצרים יש שליטת נשק, עוד חייבים לשמור על זה. וככה המבצע יוצא לדרך, וגם אם לא, אז הנה, הגענו. 5 במרץ 49, המבצע יוצא לדרך. כאשר מתחילים להתקדם, וכשיירה כזאת גדולה, ברור לכם שהיא מתקדמת לאט, גולני דרך אגב, ההוראה שלהם להתקדם עד למעלה הקרבים, עד לפני מעלה הקרבים, לא להגיע למעלה עצמו. המעלה עצמו הוא מביט לכיוון הערבה, לכיוון הרי אדום, שם יכולים, יושבת יחידת תצפית, ברגע שהם רואים תנועה במעלה הקרבים, זה מגלה את העניין, ושוב סיפור עקבה, כמה דקות, ומרשרש מסוכן. לכן אל תרדו במעלה, עד שחטיבת הנגב לא תגיע ותתפוס את שדה אברהם. רק אז תרדו. אז בינתיים הם יושבים שם וממתינים, והחטיבה הזאת יוצאת. זה לא חטיבה, אנחנו אומרים חטיבה, זה כוח מתוך החטיבה, ומתקדמים לאט, ואז מחליטים החלטה מאוד חכמה, שהג'יפים עם אנשי חיל האוויר שצריכים להכשיר את המנחת, שירוצו קדימה, שלא יחכו לכולם. וככה הג'יפים מצליחים להגיע ביום אחד עד מבאר שבע עד לבאר עדה. אני חושב שגם היום בטיולים שאנחנו מדריכים לא עושים את זה ביום אחד, זה קצת הרבה. ואילו העיקר השיירה מגיע עד להר המון, רס רמן, ונעצר שם לחניית לילה. מסעות טעות גדולה, כי הר המון זה הנקודה הכי גבוהה בנגב, והלילה הוא מרץ, הלילה קר נורא, בבוקר הם קמים, שום הרכב לא מצליח להניע, הכל כפוך,
קצין התחבורה עולה על דתו רעיון, הם מדליקים פרימוס, והוא עובר עם הפרימוס ומחמם את המכוניות, ואחת אחת מצליחה להניע, רק בשמונה הם יוצאים ולא בשש, אבל גם הם מתקדמים. המדהים הוא, הג'יפים מגיעים עד לשדה אברהם ומדווחים, אנחנו בשדה אברהם, לקח להם יום וחצי, יום אחד עד באר עדה, עוד חצי יום הם שם. כמה זמן לוקח עכשיו לחיל אוויר לשלוח את המטוסים לשדה אברהם? עוד יום וחצי. המטוסים טסים, הם לא מזהים, הוא חוזר חזרה, עוד נסיעה יוסים, פתאום הוא הטייס אומר, אני פתאום רואה את המפרץ, את המים, את הים. אז הבנתי שעברתי אותם. והחבר'ה למטה רואים אותם, אבל בהתחלה הם לא בטוחים, אולי זה מטוס מצרי, מה, אנחנו לא נעשה אבוקה? בסופו של דבר, טייס הפייפר טס להכיר לנוף של היום, ונכנס לקוקפיט ואומר לה, קברנית, אני אוביל אותך ונוחתים. אז אם יצאו בחמישי בבוקר, שישי בדרכים, בשביעי בערב נוחת המטוס הראשון, ומביא איתו גם ציוד כדי להפעיל שם מה שאנחנו קוראים מגדל פיקוח, כן? מכשיר קשר וציוד כיבוי אש וכל הציוד הזה, ומארגנים את זה, ובלילה המאוחר נוחתת הפלוגה של ברן, שהיא הפלוגה המוטסת הראשונה בתולדות עם ישראל. שישי בצהריים מודיעים שדה אברהם מוכן לטרנספורט, וזה עוד צילום של שדה אברהם, שנוסעים עליו בעונם, בחורף זה משאיר קצת קוליס, אבל לא הרבה. גולני, סיפרתי, הם עומדים למעלה, אבל עכשיו הם מתחילים, יורדים את מעלה הקרבים, מגיעים לעין חוסוב שהיא כבר בידינו, ומתקדמים הלאה, מגיעים לעין וובה, עין יהב. בדרך זה גם להם, לא פשוט לגמרי, זה במעלה הקרבים, לקראת סלע הצפרדיה או הלוויה, ובפיתולים האחרונים מתהפך רכב, גורר תותח. לקח, כמובן, זה בעיה שניתנת לפתרון, רק לקח הרבה זמן. יש סיפור מדהים על נהגת אמבולנס, לא הצלחתי לזהות אותה, שתוך כדי ירידה איבדה את הבלמים, כלומר האמבולנס איבד את הבלמים, והיא הצליחה להשתלט עליו ולעצור בקיר, וזה נגמר ללא אסון. הנה צילומים, אין חוסוב עם המשטרה הבריטית, עם העץ, עם המעיין, הנה המעיין, פה החבר'ה חוגגים סביבו, והשלט אומר, להיזהר, הדרך לעקבה ממוקשת, וזה נכון, ולכן לחטיבת גולני הצטרפו כמה אנשי חטיבת הנגב, שהם אלה שעסקו במיפוש, ועכשיו הם צריכים לפנות את המוקשים כדי שגולני יתקדמו ללא תקלה. היה גם תקלה אחת, אבל תשיעי לחודש. גולנים ממשיכים להתקדם, מתקלים, מגיפים, מבריחים את האויב. השיטה של גולני, וגולני שאני אומר זה איש, בעיקר שני אנשים, מאיר עמית הוא המגד, מגד 19, אחריו הולך עוד גדוד 13, שהם תופסים כל מקום, מאיישים אותו, משאירים כוח. אבל מאיר עמית, ובעיקר מפקד פלוגת החוד, שזה מוסה פלד, כולם אלופים מאוחר יותר, ומוסה פלד, השיטה שלו, אם יורים ישיריות, אז הוא עוצר, מפזרים את הג'יפים, ומתחילים לעשות פעולות של איגוף, או של פריסה והתקדמות לרוחב, זה המון אבק, המון רעש, הם יודעים טוב שמולם לא יכול להיות כוח גדוד, פלוגה. זה 20 איש פה, 15 איש כאן, הרושם הוא מפחיד נורא, ובאמת החבר'ה האלה בו הם מסתלקים, הם מדווחים בקשר תמיד הרבה, עם הרבה דמיון, עולים עלינו טנקים וטטטם, יחידת ההזנה שלנו קולטת את זה ומיד מעבירה את המידע, זה עובד מאוד יפה, וגולנים ממשיכים להתקדם. חטיבת הנגב, ברן מפזר את האנשים שלו, חוליות חוליות, כל השמיני לחודש מסתובבים, איזה נוף, איזה ודיות, איזה קניונים, ונחום שריג רץ אחריהם, אבל דרך, אבל שביל, אבל זה, לא, לא, זה אין מה לדבר בכלל, אין מעבר. וככה זה בשמיני, וככה זה בתשיעי, בתשיעי הלחץ גם במטה החזית, מתחזק. מה יהיה? ואז מסתבר שלפני גולני מחכה עוד
המקום היותר מדאיג, שזה עין רדיאן, יוטבתא. שם יושב כוח לפחות מחלקה, וההזנה הקולטת שמכינים מחלקה לשלוח כתגבורת. ואז מחליט מישהו במטה החזית, שחטיבת הנגב ירדו מההרים ויעשו חסימה מאחורי, מדרום לעין רדיאן, ואז הירדנים אולי הרגישו שהנה אנחנו מוקפים קדימה מאחורה ויעדיפו להסתלט, כמו שעד עכשיו כל הפעמים זה הצליח והם ברחו תמיד מסוגו. ועד היום על המחסום הזה אתם תשמעו ויכוחים, כן, חטיבת הנגב שמה לנו מחסום כדי שזה... הצרה היא שגם עוזי נרקיס כתב את הספר שלו, והוא כותב, עלה על דתי רעיון להציב מחסום. מה לעשות, ואני פותח את המברקים מחזית דרום, שבארכיון צה"ל כתוב שהרעיון הוא של חזית דרום, עוזי נרקיס קיבל פקודה לבצע אותו, ובאמת מבצעים. אבל אנחנו נרוץ הלאה. בתשיעי, אמרתי, המתח עולה, אבל אני מאוד מתנגד לביטויים שאני הרבה לא שומע, שמבצע עובדה היה תחרות של שתי היחידות. זה לא הייתה תחרות. ראשית, לכל אחד אין שום קשר בין היחידות. ממש, אין קשר. מכשיר קשר, לא עובד. אין תקשורת. וברור שהם לא יודעים אחד השני. היחידים שיודעים מה קורה בשני הצדדים, זה פייפר, הסיירים, האוויר, שרואים את זה. אבל הגדילה לעשות כרמית גיא בספר שהיא כתבה על... לא, על בר-לב. היא כתבה משהו, הערה, והיא כותבת שבמבצע עובדה שתי החטיבות לא בחלו בשום דבר, בשום דרך לעכב אחת את השנייה. לא היה ולא נברא וזה לא הגיוני, אי אפשר היה בכלל, לא ניתן, גם אם רצו לא עשו את זה. אבל אף אחד לא רצה, כולם המחשבה הייתה להתקדם דרומה, שאלה אומרים, גולני אומרים מתי נגיע כבר, וחטיבת הנגב אומרים האם נגיע כבר, כי זה לגמרי לא בטוח עדיין, וככה הם מתקדמים. ואז נחום שריג, מפקד החטיבה, ואני כל פעם מביט לכיוון הכניסה עם צחקי שריג מיידיע, הוא טלפן אליי שהוא מאחר, הבן של נחום שריג, והוא עוד יגיע עד לסוף, אני מקווה. בכל אופן, נחום שריג גם הוא נכנס ללחץ. הוא אומר, הנה אוטוטו, גולני יגיעו לאילת, הם בסך הכל בערבה, קל להם, יגיעו לאילת, יניפו דגל, יעשו פומזיץ, ירקדו אורה, ואותנו ישכחו שם למעלה בהרים. והוא תופס את ברן, ואומר לו, נו ברן, ברן אומר, שלחתי חוליות, אבל כלום. הוא אומר, ברן, אני רוצה שאתה תגיע לאילת, תדחוף, תדחוף, חזק. אני רוצה שאתה תניף מחר את הדגל שם. ברן אומר לו, אני אעשה כל מאמץ, דרך אגב, דגל? אין לי דגל. מי הולך למלחמה עם דגל? ואז נחום אומר לפוע, המזכירה שלו, שנמצאת בשטח, הוא אומר, פוע, תכיני דגל. והיא נוסעת מבקעת האצבעות, שם ישתה, היה מטה החטיבה, היא חוזרת לשדה אברהם, שם המטוסים הגדולים, במטוס הגדול יש צ'ימידן של עזרה ראשונה, ושם היא מוצאת סדין, ומישהו אומר לה, את בטח, הרי לפקידים יש, לפקידות ישבו בטח דיו, והיא מכינה, מתחילה להכין, היא פורסת את זה על הרצפה, זה שחזור, זה לא צילום, אף מצלמה לא הייתה שם, והיא פורסת את הסדין, היא יושבת על הברכיים, מעליה כל האנשים עומדים ככה ונותנים עיצות, ואז היא מספרת לי, ואז נתקעתי פתאום עם בעיה. אני שואלת, איזה בעיה? הנה, יש לך סדין, מישהו הביא דיו, איך נראה הדגל? היא אומרת, לא ידענו. מישהו אומר, הפסים צריכים להיות צמודים לשוליים. ומישהו אומר, מה פתאום, זה צריך להיות עם רווח. ומתחילים להתווכח. והמגן דוד, אם הוא ככה או ככה, בסופו של דבר, קצין הקשר עוזר לה בהחלטה, הוא אומר, תעשי את זה עם רווח, וזהו, והיא מתחילה לעשות. הפסים יותר בקלות מורחים את זה, בהתחלה ניסתה עם האצבע, עד שמישהו מביא קצת צמר גפן עם איזה זרד, ועושים כזה מכחול שמורח, אז את הפסים זה קל,
המגן דוד, היא אומרת, התחלתי לעשות את מגן דוד, את הפסים, אבל פה מגן דוד זה קצת יותר, הרבה יותר מורכב, וזה פסים יותר צרים, ופה הדיו נוזל הצידה, אז כולנו הרי יודעים שהדיו נוזל הצידה, אז מאבים את הקו, כן, שלא ידעו את הפספוס הזה. ולאט לאט בסוף אמרתי, יאללה, אני מורח את הכל, מילאה את כל המגן דוד. לא מגן דוד של חיל אוויר, לא בהשראה של חיל אוויר, ולבטח לא את הטיפשות שסיפרה חסיד הפעיל, אשתו של מרקה פעיל, אבל היא אמרה את זה מול מצלמה לקולנוע, אז כמובן שלא ויתרו, היא אמרה, המגן דוד עשוי מהתחתונים של פוע. וואלה, עכשיו כבר אני מדריך קבוצות, מספרים לי, כן, ספר לנו על התחתונים של פוע. פוע נעלבה נורא, היא אומרת, למי בכלל היה תחתונים כחולים? אז מה? בכל אופן, פוע מכינה את הדגל, והוא עשוי מדיו ולא מיוד, והיא עושה את זה ולא מישהו אחר. יש שם כמה קיפיצרים שנותנים לה עצות, אבל בעיקר זה היה שרמן, קצין הקשר, שהיה איש שסייע לה, והיא נוסעת, נותנת את הדגל לנחום שריד. נחום שריד תופס את ברד ואומר לו, קח את זה איתך. תשיעי, בלילה, יגאל אלון נותן פקודה, סליחה, בלילה, יחידת ההזנה, שוב, תשימו לב, אני חוזר עליהם, הם הגיבורים הגדולים של הרבה פעילויות, ובשום ספר ובשום דוח ובשום תולדות לא תמצאו את הסיפור שלהם. גם לי קשה לאתר אפילו את השמות מי היה שם. ביחידת ההזנה יושבים שם חבר'ה דוברי ערבית ואנגלוסקסים, ומפצחים את כל המורסים, ומיד מתרגמים לעברית ודוחפים קדימה לשטח. הם קולטים ידיעה ממפקד עקבה לכל יחידות המשנה בשטח, עד הבוקר עליכם לחזור אם נשכחם לעקבה. מה קרה? זה הפחיד. לא חטיבת הנגב, לא ראו אותה, אבל גולני, הבהילו אותו. יש לו פה 20, פה 15, פה חוליה עולה, ואז הוא נותן הוראה לכולם לחזור. מה זה אומר לנו? מחר בבוקר אין התנגדות בשום מקום. ויגאל אלון מיד מוציא פקודה, וזה כתוב, שמחר בבוקר שום דבר לא עושים עד שמטוס פייפר יבדוק, יטוס מעל ויבדוק שאכן המקומות ריקים. במידה וכן, חטיבת גולני יתקדמו עד ליוטבתה, עד לעין רדיאן, כן? וימתינו להוראות נוספות, מעין רדיאן לאלעד, ושעה נסיעה בתנאים של אז, הוא עוצר אותם שעה לפני אום רשש. חטיבת הנגב תתארגן למסע רגלי לחצות את נחל רודד, ואדי רדדי, ברגל, ותגיע למשלט הצוק, ותכף נראה אותו, המשלט המפחיד, כן, זה כבר עבר, שרמן אומר, יש לה בטח דיו, גולני מתקדמים עד לעין רדיאן ולהמתין להודעה מחטיבת הנגב שהם תפסו את משלט הצוק. בחטיבת הנגב, בבוקר, ברן, שאלתי את ברן, מה אתה, למה פיזרת חוליות? אם אמרו שיש סיכון שאין יותר, הוא אומר, אני לא האמנתי, זה נשמע לי יותר מדי טוב שפתאום הירדנים מפנים לי את משלט הצוק, ולכן אמרתי, אני לא אבזבז את היום הזה, חמש בבוקר, כולם חוליות יצאו לחפש. ב-8 יוצא המטוס, ב-9 נוחת ואומר, המקום ריק. נחום שריג מתרוצץ לחפש את ברן, בסופו של דבר הוא מוצא אותו, השעה כבר כמעט 11, ואומר לו, ברנצ'יק, קח את הפלוגה, לך, יש אישור, המשלט הצוק ריק. ברן אומר, אבל הפלוגה שלי מפוזרת בחוליות, איפה? אני לא יודע, מי ידע? לא היה מפה, לא היה תצה, הוא היה אומר לחוליה, תלכו לשם או תלכו לשם, וכל חוליה הלכה בכוחות עצמה. משלט הצוק זה רס, יש כאלה שקראו לזה, זה הר עוזיהו, רס הנקל בשטח ישראל, לא המשטרה, תכף נראה את זה, אני אדבר על זה. ואז ברן מקבל את המטוס ואומר לי, כזאת טיסה לא הייתה לי בחיים, כזאת מפחידה, אבל הטייס ירד בתוך הקניונים לחפש את החוליות, והצליח לאתר, לחלק זרקו פתק, חזרו לבסיס,
לחלק נגמרו הפתקים, אז הטייס אומר לו, אל תדאג, תתכונן, והוא מחבא את המנוע באמצע הצלילה, וברנד צועק, תחזרו לבסיס, והוא מניע, מניע בירידה, כמו שאנחנו אומרים, וממשיכים. שעת צהריים, הפלוגה מתחילה, רוב החוליות, חלק, חצי מהפלוגה כבר חזרה, ונחום שריג, ברנד, תתקדם, הנה, קח את הדגל, וברנד דוחף אותו פה בחולצה, חולצה במכנסיים, פה הוא מרזיק את הדגל כאן, ויוצאים במסע רגלי. יש לי פה בעיה, שלא תחשבו שהכל פשוט, יש כמה תעלומות שקשה לי לפתור. כותב לי טייס, שהיום כבר לא בחיים, אבל כשהוא היה בחיים עוד היה בארצות הברית, הוא כותב, אני טסתי את רבין בעשירי בבוקר. אני אומר, רבין היה במטה, אני לא יודע שרבין היה שם. בטח, זה כתוב לי. הוא שולח לי את זה, ואתם יכולים אולי לקרוא פה יצחק רבין, אבל תכף נגדיל את זה. הנה פה למעלה כתוב, יצחק רבין, שדה אברהם, בר מלחן, עקבה, החזרת מחלקה רגלית. בבוקר הוא כותב למעלה, ביבי, צין מודיעין 12, שדה אברהם, רס נקב, עקבה, זה הסיור לוודא שבאמת הפקודה בוצעה, זה ב-8 בבוקר. אחרי זה את רבין, אני לא יודע. מרבין לא שמענו שום דבר כזה, לא הספקתי לראיין אותו על זה, אבל הנה זה הביבי מודיעין 12, המסלול עד שעתיים טיסה, מ-6 עד 8, ב-8 ברן עושה קעה ודיות מסביב, והיעד, כן? ודיות מסביב, רס נקב, שעה, כלומר, ורבין טס, לא יודע, אם זה נכון, מישהו פעם אולי יגלה, אני לא יודע, בהחלט יש כמה נקודות נשארו אלומות, והמוצבים ריקים צאו לדרך. זה משלט הצוק, או מה שאנחנו קראנו לפעמים, הר יואש, משלט אין נטפים, רס נקב גם, הצילום כמובן הוא מהצד הזה. לילה קודם יצא אותו עמוס קרסניצקי עם הצעדים הכפולים, הוא יצא בראש חוליית סיירים לבדוק אפשרות לכבוש את רס נקב באש. והוא התקדם הנה ומנסים לעלות וכל הצעד מדרדר אבנים והם חוזרים בסוף ואומרים לנחום שריג בלתי ניתן. כי הטופוגרפיה פה היא מאוד לטובת המגינים ולעלות את ההר הזה. בלי שבילים, בלי אפשרויות. היום יש דרך אפר שעולה למעלה, אבל אז היה, לא היה, ולהעלות את הכל, מה עוד שחלק מהכוח הירדני יושב לרגלי ההר, איפה שהדרך, וזה בהחלט סיטואציה לא יהיה ניתן לכבוש. זה בתשיעי. עכשיו בעשירי, אין בעיה, הם עזבו, וברן מגיע עד, ממש עד הנקודה הזאת, לרגלי הנה, המטוס בבוקר בודק, וברן מגיע עד לנקודה הזאת, היום יש שם את המחסום מי שמטייל באזור הזה, ממש לפני התחלת הירידה. ואז יש פה סיפור, ששוב, מי שלא מכיר אותו, לא מבין אותו, בפירוט, אז לא יכול להבין את המאבק או את האלבון של גולני או הדברים האלה. ברן עולה, המסע הוא מסע אימים, הם יצאו בצהריים, בחום אימים, ויורדים את לנחל רודל, ואדי רדדי, ועולים את העלייה, וכשהוא סיפר לי את זה, אמרתי לו, וואלה, זה בדיוק מה שאני מרגיש, אני רואה את הסף מחייך. חום ושחם, אתה מזיע נורא. כשאתה מגיע למעלה, אתה פתאום מקבל מכת רוח, ולפחות, אבל בשביל זה אתה צריך להגיע עד למעלה. וברן אומר, עלייה נוראה. ואז שהוא עולה למעלה, הוא מגיע ראשון כי הוא המוביל, אומר לחבר'ה שבו, תנוחו, לאט לאט תצטבר כל החצי פלוגה, כי הוא יצא עם חצי פלוגה, בהנחה שחיים גורי, סגנו, יביא את החצי השני, והנה ברן יושב, נח, ואז הוא קצת קם ומסתובב, וכמו שהוא מסתובב, הוא מביט ממערבה, לכיוון הגבול המצרי, הוא פתאום רואה שלושה ג'יפים מתקרבים. וואו, אמרו שהמקום נטוש. מה זה הג'יפים האלה? ירדנים? לא ירדנים? מי זה? מה זה? נעצור רגע במתח הזה.
ונזכיר לכם שכאשר הגולנים יושבים, מתקדמים, מגיעים לעין רדיאן ומחכים להוראות חדשות, וכאשר ברן יצא ברגל, נשארה מפקדת החטיבה בשדה אברהם, בבקעת האצבעות. כל הנה החבר'ה של ברן מאורגנים למסע, ופה תמונה מתוך העלייה שמפורסמת מעין מטפים, מנחל רודד. אבל, רגע, יושבת מפקד החטיבה ואומרים, רגע, מה איתנו? נחום שריג, מפקד החטיבה, עוזי נרקיס, קצין המבצעים, ביבי עצמו, כל הקצינים האלה, שצריך אותם או לא צריך אותם, אבל הם כולם יושבים במטה החטיבה המאולתר בבקעת האצבעות. מה יהיה איתנו? מה האפשרויות שלנו? אחד זה לרוץ ברגל אחרי הפלוגה של ברן, לא מתאים לנו, לא נוח וכבר מאוחר מה לעשות? לחזור צפונה? עד לאן? מה יהיה איתנו? ואז ביבי, שהיה היחיד מבין כל החבורה הזאת, שגם היה בסיור מוקדם, גם טס מעל המקום וגם היה בסיור המוקדם, עמד ב-833, וביבי אומר לאוזי נרקיס, אוזי, בוא ניקח ג'יפים, את הג'יפים, וניסע דרך הצד המצרי, יש שם דרך טובה. ועוזי נרקיס אומר לי, בספר הוא כתב זה קצת יותר מטושטש, הוא אומר, הבנתי שכבר הסודיות זה כבר לא חשוב, אנחנו כבר אוטוטו שם, גולני אולי כבר הגיעו לשם בכלל, אז כבר לא צריך לשמור על סודיות, כבר אפשר לעשות את זה. והם לוקחים שני ג'יפים עם נתן שחם, קצינה, תרבות, מצטרף אליהם גם, וביבי לוקח את הנהג שלו, וחמישה חבר'ה נוסעים בשני ג'יפים, יורדים מ-833 לנקודה הבאה, הדרך בכלל טופוגרפיה חלקה לתוך בקעת הירח. שוב, בקעת הירח, לא הזכרתי מרוב מהירות שבקעת הירח, הביטוי נולד בסיור המוקדם. שעמדו על יד אותו עמוד שיראית את התכונה שלו, ראו את ההרים המוזרים, בכלל לא את הבקעה. הם ראו את ההרים הבולטים. איך קוראים להר? יש שם הר אחד. נשב, זה בלחם רב. לא, לא, בצד המצרי יש חרוטים. על יד הקורא נתון. אבל מישהו אמר, וואו, תראו איזה נוף, כמו על הירח. מה אז ידעו על הירח? ככה חשבו. אז אמנון סופרמן, איש המיפוי, שהוא מצורף לסיור והוא משפץ את המפה לקראת תחנת מפה, שמע שהוא אמר נוף כמו הירח, אז הוא כותב בקעת הירח. וככה זה נשאר. את כל השמות שנתנו אז שינו, ועדת השמות לא אוהבת את זה. בקעת האצבעות נקראת היום ישר סעיפים, הקנון האדום נקרא גיא שני, העיר האבודה נקראת גם כן משהו, אבל את השם הזה לא שינו, כי הוא לא בארץ, הוא בסיני. וככה השם שעלה הכי מהר, תוך שניות, מהרגע שמישהו המציא אותו, עלה ונכנס למפה, והוא עד היום על המפה, אני חושב שזה שיא גינס של שם שנכנס. בכל אופן, הם נוסעים, הם עוברים את בקעת הירח, הם מגיעים למשטרה המצרית, למשטרת רס אל-נקל, מגיעים מאחורה, השוטרים בכלל חושבים שזה ההספקה שלהם. כשהם מתקרבים, השוטרים רואים שזה לא זה, והם נבלים ובורחים לוואדי, מסתתרים בוואדי. הג'יפים נכנסים, יש לי אולי צילום של הג'יפים, הנה הסמל, ופוגשים שם אזרח, שואלים אותו, אתה המפקד פה? הוא אומר, לא, אני בכלל פה הנהג שחונה לנוח. איפה השוטרים? הם ברחו לוואדי, לך תקרא להם. השוטרים חוזרים. הסמל יושב על יד השולחן שלו ואומרים לו, תשמע, כבר יש בינינו שביתת נשק, אין בעיה. תן לנו רק לעבור ואנחנו חוזרים, לא נשאיר שום דבר, לא ניקח, לא נפגע, לא כלום. הוא לא כל כך רוצה, הוא אומר, מה זה יעזור לכם אם תעברו, אתם במשלט ברס אל-נקב הישראלית, כן, הר חזקיהו, יש שם צבא ירדני. הם אומרים לו, אתה לא יודע, אתה לא מעודכן, מה היה בוקר זה נקרא. בסופו של דבר הוא לא כל כך רוצה, נתן שחם נזכר שכשהוא באו לשם, בג'יפ הוא ראה קופסה של שימורי לפתן. הוא רץ, מביא את הקופסה, פותחים אותה, נותנים לו עבירה טובה, בסוף הסמל מתרצה ואומר, בסדר, תעברו. אומרים לו, רגע, רגע, יש לנו גם מפקד, אנחנו ניסע חזרה ונוסעים חזרה, תופסים את נחום שריג, נחום, בוא, יש
אפשרות למעבר. נחום לוקח את הג'יפ השלישי ועוד כמה אנשים, הם כבר תשעה, ומגיעים, מגיעים לשם, הסמל, המחסום מורד, מצפצפים, הסמל יוצא, צועקים לו, זה אנחנו, כן, תפתח, כן? ממנוע, אסור לי. מאז שנסעתם, דיברתי עם קונטילה, אמרו לי, בשום אופן אתה לא פותח את המחסום. מה? כבר הסכמנו, כבר החלטנו, כבר קיבלת אנס. בסוף הוא אומר, אמרו לי לא לפתוח את המחסום, אני לא יכול לפתוח, אבל אם תיסעו מאחורי הבניין, הנה הג'יפים עם הדגל לבן, הנה הקופסה, ואם תיסעו מאחורי הבניין, אין שם גדר, אתם יכולים לעבור שם. וככה שלושת הג'יפים עוברים ונוסעים, ופתאום מופיע לפניהם משלט הצוק, והם מבסוטים נורא, המשלט ריק, אבל פתאום הם רואים דמות. מה, אמרו לנו שזה ריק, מה זה הדמות? זה בדואי, זה חייל ירדני, מי זה? והם נעצרים, והדמות, הם כבר יודעים שזה ברן, קופץ ומסתתר מפניהם, ואז ברן מסתתר, הם בכל זאת שלושה ג'יפים, נשק, זה, לא מפרדים, מתקדמים, וכשהם מתקדמים, ברן מזהה, זה ג'יפים של החטיבה בכלל. והוא יוצא, עומד על הדרך, והג'יפים מתקרבים, וככל שהם מתקרבים הוא כבר מזהה בדיוק, זה הג'יפים שלנו. ושמח נורא, ומרוב שמחה, איך ספורטאי כמו ברן יכול להביע את השמחה שלו, הוא נותן ריצה מהירה והופ, סלטה באוויר. החבר'ה האלה שעוד לא יודעים מי זה הדמות שם, אומרים אולי בדואי, אולי חייל ירדני, פתאום רואים שהוא רץ ועושה סלטה באוויר, זה רק ברן. וככה נפגשים. עכשיו, ואני רץ מהר, והם עומדים פה במעבר הזה ליד, לרגלי משלט, אין נטפים, משלט הצוק, כמו שקראו לדעת, וברן, הפקודה אומרת פה להמתין לפקודה, להוראות חדשות, כן? יגאל אלון אמר לגולני להמתין בעין רדיאן ולחטיבת הנגב להמתין כאן להוראות חדשות. הוא רצה לשלוט עדיין בכוחות ואני לדעתי גם לתאם שהם יגיעו ביחד, לבטח לתאם שלא יראו אחד על השני. ברן, בתמימותו אפילו, אומר חבר'ה תנו לי ג'יפ אחד, אני רוצה לנסוע קדימה כדי לראות את הירידה. הוא אומר לי, תשמע, לא היה מצב שיצאנו לפעולה בלי לראות לאן אנחנו הולכים. או סיור מוקדם, או תצפית לילה, או אפילו שולחן חול, אבל לפחות משהו ללמוד. והוא אומר, הנה, אני רואה את הפיתול שם עם החביות, כן? אני רואה את הפיתול, אני רוצה עד לכאן להתקדם. עומדים לידו שלושה ג'יפים, החבר'ה יושבים בג'יפים, והוא אומר להם, ג'יפ הראשון, תנו לי את הג'יפ, אני רוצה לרדת, לנסוע לצפות. אני לא יודע מה אתם הייתם עושים, אבל החבר'ה אומרים לו, מה, לרדת? לא, תעלה וניסע. וככה הג'יפ הראשון זז ונוסע קדימה, הוא לא אומר אף מילה אחורה. מה הייתם עושים אם הייתם יושבים בג'יפ השני ורואים פתאום שהג'יפ הראשון נסע קדימה? באופן הגיוני לגמרי, נסע הג'יפ השני והשלישי עם מפקד החטיבה שחתום שהוא לא יעבור את הגבול המצרי, והוא כבר עבר, וחתום על זה. קיבל פקודה להמתין ולא לרדת הלאה עד שלא יהיה הוראה מגל אלון, אבל הם רק מתקדמים, רק עדנה. אבל מפה לא רואים כלום. אז ברן אומר, קח עוד פיתול אחד ואני אשאר. ועוד פיתול, ועוד פיתול, ועוד פיתול. אף אחד לא אמר לא. אף אחד לא אמר מספיק. אבל גם אף אחד לא אמר בואו נתקדם. זה לא היה תרגיל. זה לא היה קונספירציה, זה לא היה החוצפה של, של, של הפלמ"ח. פשוט, באמת, ציירים ונמשכו. וברן אומר, מה גולני כועסים? אני השובב, אני האיש שגרם לכל הבלגן הזה. וככה שלושת הג'יפים יורדים, עוד כמה פיתולים, והנה אוטוטו מגיעים לחוף אילת, ושם עומד תורן, הנה החטא הזה של ה... חמש או שבע החושות האלה, ובמרכז תורן, ומכינים את הדגל להנפה, והבן שלי שואל אותי, תגיד אבא, למה הוא לא ישתמש בסולם, למה הוא צריך לטפס? אמרתי לו, שאלה מצוינת, תשאל את ברן, נפגשנו עם ברן, אז הוא שואל אותו, וברן עונה לילד, הסולם הזה הוא היה כל כך כבד, ראיתי אותו, אבל להשאיל אותו,
על התורן, היה צריך כפליים אנשים להחזיק את התורן, כי הסולם, מה זה בשבילי לטפס? אני ספורטאי עד יומו האחרון, הוא היה ספורטאי. אז הנה הוא מחזיק את זה, אבל גם לספורטאי יש בעיה. כשהוא עולה למעלה על הצינור, והדגל, הוא מחזיק אותו בשיניים, הוא אומר, למעלה הייתי צריך לעזוב יד אחת כדי לקשור. ופה הוא אומר, מאיפה בא לי הכוח, לא יודע, אולי פה זה נכנס האלמנט הרגע היסטורי או משהו, פתאום התגברתי על הבעיה והנפתי את הדגל, ומיכה פרי לקח כמה מטרים אחורה ומצלם את כל הסיטואציה הזאת, כולל התמונה הזאת שנכנסה, ואת ראיתם שזה הפך להיות הסמל. אבל זה רק סמל של נקודת הסיום. למבצע הזה מגיע הרבה הרבה כבוד, וזה מה שניסיתי לעשות בחוברת. אלה אנשים שהיו נוכחים, כמו באלטלנה, יש לי הרבה אנשים שאומרים, אבא שלי היה נוכח שם. אני אומר, לא יכול להיות, אני מכיר את כולם. נחום שרים, מפקד החטיבה, עוזי נרקיס, קצין המבצעים, דוד ניר, ביבי, בז, הסגן שלו, אברהם ברור, משה פפר, שהיה קצין הנדסה, נתן שחם, קצין התרבות, מיכה פרי, סמג"ד 9, גדוד 9 לא שותף לעניין, אבל הוא התפרח. אורי בנר, אורי בן ארי, שהיה מג"ד 7, אבל לא היה לו חלק פעיל מאוד במבצע. עמוס קרסניצקי, אותו סייר, יוחנן אליישו, זה הנהג של עוזי, אברהם אדן ברן כמובן, מפקד בגדוד 7, ואלכסנדר יולי צשקה, שמחוסר זמן לא אספר על הדמות הזאת, אבל אתם כולם, רובכם בטח מכיר את התמונה, כי ברגע שברן גולש מהתורן, וכולם רוצים לרוץ לים, לראות את הים, אז סשקה פתאום משמיע, היה פוליטרו, כן? היה קצין רוסי, ועכשיו התקווה! נו, אז אי אפשר לרוץ, וצריך לעמוד ולשיר את התקווה, וכן, כתבתי פה, היה קשה לטפס, למה ששואלים אותו תמיד, על מה חשבת למעלה, למה לא נעברת בסולם, מה היה כשירדת מהתורן, שרים את התקווה, וראיינתי 8 מתוך ה-14, כולם אמרו, כל הזמן של השיר חשבנו איך לסתום לסשקה את הפה, כי אחרי תלך תקווה, תמיד באה כחזקנה, באה אינטרנציונל, בכל התקסים היה 3 עמדונים בטור, איך לסתום. אבל הם לא הספיקו להגיע לשורה האחרונה, וכבר שוב נשמע קולו של סשקה, ועכשיו לים, ונתן ריצה, חבורה, זה אחד, סליחה, זה אחד התעלומות, כן, ועכשיו התקווה, וזה הבת של מיכה הדביקה את זה בצורה מאוד יפה, את ה... איך זה נקרא? קולאז'. מיכה, שאלתי את מיכה, למה לא צילמת? למה צילמת אותו מהגב? הוא אומר, לא הספקתי, לא יכולתי להשיג אותו, הוא רץ קדימה. 70 מטר מהתורן לים, זה לא השתנה. ב-70 מטר האלה, סשקה מתפשט, מילא, מוריד חולצה גופייה, אני עוד יכול להבין. הוא הוריד את המכנסיים, ונשאר ערום לגמרי. רק כובע. טוב, זה יש פקודות מטכ"ל שקצין צריך ללכת עם כובע. ואז, אבל כן, מבחינה היסטורית, כשהוא נכנס למים, הוא צועק לחבר'ה, המים פה שוטפים את הצלקות שנשארו לי מהפעולה בעיראק אל מנשיה, גדוד 7 שם חטף קשה, אבל אין לנו זמן לדבר. ואז מיכה פרי לוקח ג'יפ לנסוע להזמין את גולני. ברן אומר, אני רוצה שני ג'יפים כדי לעלות ולהביא את הפלוגה שלי, שכחתי שיש לי פלוגה למעלה. ונחום שריג נשאר למטה, אין לו מה לעשות, פנוי. והוא מוציא בעתיק שלו את הפנקס פנקס המברקי, מוציא תופס וכותב את המברק הזה. לממשלת ישראל, תראו, גולני עוד אינם, אבל הוא כבר כותב, מגישות חטיבת הנגב וחטיבת גולני, את מפרץ אילת, למדינת ישראל. הוא יודע טוב, הוא לא מודיע כבשנו, הוא לא מודיע אפילו תפסנו, הוא אומר אנחנו מגישים את זה, כי אסור לכבוש, אסור לשנות עובדות, כי יושבים שם ברודוס. עכשיו תשימו לב, המברק הזה, תביטו על האזור הזה, אין פה כלום, רק האיקס הזה, אז העובדה היא, לנחום שריג, הוא יודע לכתוב, יש לו עט והוא כותב את זה.
אפילו עם נייר התקה וימי היתק, אבל אין לו מכשיר קשר. בג'יפים, בשלושת הג'יפים לא היה מכשיר קשר. ולכן, כשמגיעים אחרי שעתיים, מגיעים גולני, הוא נותן את זה לנחום גולן, מפקד גולני, והוא שולח את נוח, אפרת, מגניגר, סלי, יוטבטה לקרון הקשר, ושלח את זה. ואז מוסיפים עוד שתי מילים, א' הוא מוסיף מלבד מ' קוף 12, הוא מוסיף מ' קוף, סליחה. פה אין את זה, אתם רואים רק 12, אבל אם נראה את המברק המפורסם, אז כתוב פה 12 וגם כתוב מ' קוף 1, מחלקת קשר או מתק רביעי. והנה פה יש חותמת, גדוד 19 קשר. זה המברק ששלחו מיות ותם. אצל נחום שריג נשאר ההועתק שראיתם קודם. ויש עוד פה תעלומה, אבל על זה כבר... אבי, ייתן להם לקרוא את החוברת. כן, כן, ברור. אני רוצה רק דבר אחד. סגל הדיו נעלם בעינינו. כל השרלטנים שטוענים בזה, או מישהו שחושב שהיום עם האינטרנט אנחנו נגלה מי מרזיק אותו, איננו. והנה שני הזה, והנה העובדה, על מכסה של המנוע, צינה, איש האום, מקבל, מאשר, שאכן צהל יושב באום רשח, ובכך כל המשולש הופך להיות שלנו. הופך להיות שלנו, כי מיד אחריי יבוא גדעון ויגיד, כבר קודם סימנו אותו, אבל לא היה ממש חלק מהמדינה. עובדה, אילת והנגב הגרעיני שלנו. אני רק אגיד לכם את הדבר ש... אליהו אלעד שחלם על עיר באלעד, אמר פה תקום עיר ב-27, שלחו אליו מברק ללונדון, לניו יורק, הוא עכשיו שגריר לאליהו אלעד, מזל טוב, אפשטיין בידינו, אפשטיין זה שמו המקורי, אבל רציתי להסב את תשומת לבכם, טוב זה השיר שחובר וזה מה שרואים. אין כלום, רק ים והר. ומשה שמיר שמגיע, כותב נאום מול גלים והר. נאום מדהים, בנבואתו ובסרטוטו הוא מתאר את אליו. אבל כיוון שאין לי זמן, אז תקראו את זה בחוברת.